שלום, כאן אליוט. אני אלמד אתכם איך לעשות עיסוי אוהב, כל מה שלמדתי במהלך השנים. דבר ראשון, אזהרות. המטרה פה היא עיסוי מפנק, לא טיפול רפואי, אז לא לטפל לא באנשים חולים, לא באנשים בהיריון, לא אנשים שלוקחים תרופות, אנשים שעברו פציעות, תאונות, דברים כאלה. אם יש מישהו ספק, שישאל רופא אם מותר לטפל במישהו כזה או לא. נתחיל בדבר הכי חשוב, זה הכוונה מאחורי הטיפול. צריך להיות שם אהבה, כוונה, רצון לעשות את הטיפול. אסור לטפל אם רוצים להיות במקום אחר, אם חושבים נניח שאני מפסיד משחק טלוויזיה, או אם אתה כועס על המטופל, דברים כאלה, כי יש תקשורת לא מילולית בינך לבין המטופל, והוא ירגיש את זה איכשהו. נשימה ונוחות בכל הגוף. זה צריך להיות רפוי, משוחרר, לנשום עמוק, כולך להיות כמו סמרטוט, כמו כביסה על חבל. כי אם אתה בעצמך לא נוח לך, או שאתה נוקשה או משהו כזה, יש לך להעביר רכות למטופל, אז איך אתה יכול להעביר את זה כשאתה בעצמך נוקשה? אם לך לא נוח, אז זה יעבור למטופל. לא שהוא ידע מה זה, אבל האיכות של הטיפול וההרמוניה של הטיפול תיפגע. רכות בלי מאמץ, כמו למשל לא שתינוק או חתול שהולך עליך, הוא פשוט הולך, הוא לא מתאמץ לעשות את זה. אז זה כמו מסאג' כזה, כאילו להיות רפוי לגמרי, להיות כמה שיותר רפוי וכמה שיותר בלי מאמץ, ולהרפות את הגוף, לעשות את זה נניח מהמשקל של הגוף, לא מהעשייה שלך. אם צריך נניח תנועה יותר חזקה, אתה עושה את זה עם חלק יותר חזק, למשל האמות או המרפקים, אבל לא מהתאמצות של הידיים. אם רוצים לעבוד עם העוצמה של כל הגוף, ולא רק עוצמה של הידיים, צריך לדמיין שהכוח מגיע מפה, מהאזור של הפופיק. למשל, אם תנסו לעשות עיסוי ככה, מהצד, תרגישו את זה שיש פחות עוצמה, לעומת אם אתם עושים עיסוי למישהו שנמצא פה למטה, מרגישים שיש לכם הרבה עוצמה, כי אתם משתמשים בעוצמה של כל הגוף. קצב איטי, מרגיע ומדיטטיבי. כי לעשות את העיסוי בקצב הנכון, כדאי להתחיל לאט, לשים תשומת לב על איטיות, ולאט לאט לעשות הכל בהדרגה, להגביר את המגע לאט לאט, לא להפתיע מישהו, ואז לאט בטבעיות העוצמה של המגע תגבר. עם הזמן לומדים איך לעשות את העוצמה הנכונה. לפי הקשבה למטופל, אתה מרגיש על המטופל, או מרגיש בעצמך באיזו עוצמה בא לך בכל רגע לטפל. צריך להיות בהקשבה לגוף של המטופל ובמה שבא לך לעשות באותו רגע. ככה מרגישים את הקצב הנכון. צריך לדמיין נניח פלסטלינה או פימו שהוא קשה. ברגע שהוא קשה, אז הזרימה של כאילו הגוף, השרירים, האור, אם הוא קשה, אז יש פחות זרימה של אנרגיה, דם, חומרי הזנה, פינוי של פסולת, דברים כאלה. אז ברגע שזה קשה, אז כל הזרימה פחות טובה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מרככים את האור והשרירים תוך כדי העיסוי, וכשזה רך, אז הזרימה הרבה יותר טובה של הכל. הגוף מוטט לנו כשיש פחות זרימה, כשזה קשה, זה מוטט לנו באי נוחות ובכאב. אז אנחנו בעצם, בזה שאנחנו מרככים את האזור, אנחנו יוצרים זרימה ופתיחה של כל הדברים האלה. אז בעזרת העיסוי אנחנו כמו מגעצים אזורים שדבוקים, אנחנו פותחים ומגעצים אזורים שהם כמו נדבקים אחד לשני. אם יש איזה מקום תפוס, אז אפשר להיכנס בו קצת יותר חזק, להיות מודרך על ידי כאב, כאילו להגיד למטופל, אם מרגיש, אם זה עובר את המנעים לכואב, אז זה כמובן תודיע לי. להחליף תנועות כל הזמן, כי אם אתה חוזר כל פעם על אותה תנועה, אני אלמד אתכם בהמשך מלא תנועות, אבל לא להישאר על תנועה אחת יותר מדי, כי בעצם כשאתה לא מחליף תנועות כל הזמן, אז אתה מאמץ את אותו אזור שאתה כל הזמן משתמש בו. הילינג, קבלת הדרכה והעברת אנרגיה של אהבה וריפוי לתוך הטיפול. לא יודע, אני מבקש מלמעלה, אני לא יודע איך להגיד את זה, שיביאו לתוך הטיפול שלי אהבה וריפוי. ואז אני מרגיש את זה זורם. תוך כדי הטיפול אני מרגיש את האנרגיה הזאת זורמת מתוכי, והאנרגיה הזאת גם מדריכה אותי. כל פעם אני מרגיש מה התנועה הבאה שבא לי לעשות לפי זה. קשה להסביר את זה, אבל זה מרגישים את הזרימה, אם יש לך כוונה.
להעביר אהבה למטופל, אתה מרגיש את זה בתור זרימה. פשוט לבקש להעביר כמה שיותר אהבה, ריפוי, הכלה, כל המילים היפות האלה למטופל, ותרגישו את זה עובר דרככם. בכל אמנות יש את הטכניקה שיש ללמוד אותה, אצלנו זה התנועות שאני אלמד אתכם בהמשך, ואחרי שכבר מטמיעים את התנועות אז אפשר כבר לשכוח אותם ולזרום. אפשר כבר לשכוח את הטכניקה ולפעול באופן אינטואיטיבי.